אלה פקודי המשכן, משכן העדות, אשר פוקד על פי משה. וכאן מגיע פירוט אינסופי כמעט שמלווה את כל הפרשה, והוא כולל מידות ומשקלות וסכומים, מפרט את כל מה שהיה במשכן, מפרט טכני שלם, רשימה של כל הפרטים אפילו הכי קטנים ממש. המשכן הוא מקום השראת השכינה, הוא המקום שבו אנו נפגשים עם האלוקים. הוא מקום שיש בו חוויית דבקות טוטלית, חוויית התקשרות טוטלית. היינו מצפים שאופן הפעולה יהיה קצת יותר, איך לומר, חופשי, קצת יותר אקסטטי, קצת חסר שליטה, קצת פחות מוקפד ומדוקדק. אבל התורה מלמדת אותנו שדבקות והיצמדות לחוקי השולחן ערוך לא סותרים אחד את השני, להפך, הם משלימים אחד את השני. הרבי מלובביץ' היה מקיים התוועדויות ארוכות של 8-9 שעות, והקהל הגדול היה עומד שם בחוויית דבקות חסרת תקדים. הם עפו לשמיים. וכל התוועדות הייתה מסתיימת באותו משפט בדיוק, הרבי היה אומר, מי שצריך לברך ברכה אחרונה, בוודאי יזכור לברך ברכה אחרונה. כי 9 שעות של דביקות לא יכולות מבחינתו למחוק שורה אחת בשולחן ערוך.